אתה בא למסיבה שלי במוצאי שבת, נכון? מי יבוא? מה קרה לך? כולם יבואו, זה היום הולדת שלי, אחי. מה, יש שם חגיגה, חבל על הזמן. בטח. בטח שאני אבוא. שירו, איזה גול! אתם יודעים איך אומרים, מי שבא ברוך הבא. אבל נו באמת, רוצים לדעת מי יבוא למסיבה? רוצים למנוע את הפדיחה הבאה? אז מי יבוא?